אהלן חברים, מה נשמע? היום אנחנו הולכים להירשם ביחד לשירות דיזר. אז קדימה, בואו נתחיל מיד אחרי האות. אנחנו היום מדברים על שירות דיזר, שירות הזרמת מוזיקה מהגדולים והמפורסמים שיש בעולם. מה שעשיתי כאן זה נכנסתי לאתר של deezer.com. אפשר לראות כאן את האיות של דיזר. דיזר הוא שירות הזרמת מוזיקה צרפתי. מבחינת כמות השירים בו וכמות המשתמשים, אני חושב שהוא השני אחרי ספוטיפיי. עד כמה שידוע לי יש בו יותר שירים ויותר משתמשים מטידל. אז בעבר בחנתי את טידל, וכפי שראיתם נשארתי עם ספוטיפיי. אז עכשיו החלטתי לנסות גם את דיזר, גם בשביל לזכור אותו בשבילכם וגם בשביל עצמי, לראות אם יש עדיפות לשירות הזה על פני ספוטיפיי. אוקיי, אז דבר ראשון שאנחנו נעשה זה בואו נעבור על המסלולים שיש לנו בדיזר. המסלולים כאן שונים גם מספוטיפיי וגם מטידל, בואו נראה. אז אנחנו פשוט נגלול קצת למטה ונראה כאן את האופציות שיש לנו. אז יש לנו את דיזר פרי, אז כמו שבספוטיפיי יש מסלול חינמי, גם בדיזר יש מסלול חינמי. מה שיש לנו במסלול חינמי זה אפשרות רק לשאפל פליי, כלומר אי אפשר לנגן כל שיר שבא לנו. אם אנחנו רוצים לנגן אלבום מסוים או רשימת השמעה מסוימת, נוכל לנגן את זה רק בצורת שפל במסלול החינמי. בנוסף יהיו לנו גם פרסומות. המסלול הבא זה הדיזר פרימיום, כנראה המסלול הפופולרי ביותר. אז מבחינת המחיר 19.90, אותו מחיר בדיוק כמו ספוטיפיי. גם פחות, מה שהמסלול מציע הוא גם פחות או יותר אותו דבר. אז כמובן unlimited skip, אין פרסומות, אופליין מוד, הכוונה שאפשר להוריד שירים למכשיר מסוים ואז לשמוע אותם בלי צורך בחיבור ברשת. במסלול הזה מוצאים לנו 30 ימים בחינם, שוב, אחד לאחד ספוטיפיי. מסלול שיש לנו כאן שנקרא דיזר פמילי, זה מסלול שלא קיים בספוטיפיי. אם אני לא טועה, בטיטל כן יש מסלול משפחתי. מדובר כאן על מסלול משפחתי, למעשה זה עוזר למסלול של דיזר פרימיום, רק שיש לנו כאן 6 פרופילים. כלומר אפשר להתאגד 6 משתמשים, משפחה או לא משפחה אתם תחליטו, ולשלם בסך הכל 29.90 לחודש בשביל כל 6 המנויים. בהחלט דיל מאוד מאוד משתלם. אבל זה לא הכל ויש עוד אופציות. אז אם נגלול עוד למטה, אז נראה שקודם כל מבחינת הפרימיום, אז יש לנו את המסלול האניואל, כלומר תשלום אחד שנתי, שחוסך לא מעט כפי שאתם רואים, כ-40 שקלים. אז אם אתם בטוחים שאתם אוהבים את השירות, אתם יכולים לשלם מראש על שנה ולחסוך כסף. והמסלול האחרון הוא מסלול דיזר הייפיי. מדובר כאן על מסלול שמאפשר lossless quality, כלומר quality של CD מבחינת האיכות, בניגוד למסלול הפרימיום שמאפשר איכות של MP3 320K בדיוק כמו ספוטיפיי. אז דיזר הייפיי הוא למעשה מסלול שמאפשר לנו ליהנות ממוזיקה באיכות של פלאט ושל CD. מעניין לראות שהמחיר הוא בדיוק באמצע בין מסלול הפרימיום לבין העלות של טידל, שהיא 40 שקלים. כשבטידל, מעבר לאיכות הפלאק, אנחנו מקבלים בתמורת המחיר הזה גם איכות של High Resolution דרך פורמט ה-MQA. ככה שכאן אנחנו לא מקבלים High Resolution, מקבלים רק CD, אבל משלמים 30 שקלים לחודש. אז זה המסלול שאני בחרתי לנסות, בשביל לראות אם באמת יש כאן עדיפות לעומת האיכות של ספוטיפיי, 320 קלים. אוקיי, אז זה המסלול שבחרתי. בשלב הבא מבקשים להכניס כרטיס אשראי או פייפל ומבטיחים שיגבו את התשלום רק לאחר 30 ימים שיש לנו בחינם, אפשר כמובן לבטל בכל שלב. אוקיי, אז לאחר שנרשמים ונכנסים פעם ראשונה עם החשבון החדש של השירות, מה שהוא מבקש מאיתנו זה לספר לו על האומנים האהובים עלינו. מניסיון הווח שלי עם שירותים אחרים, עדיף להשקיע כמה דקות ובאמת לספר לו את כל האומנים שאוהבים, ככה כמה שיותר מהר הוא ילמד את הטעם שלנו ויציע לנו מוזיקה שמתאימה לטעם שלנו. אז הצעות כאן, יש הרבה אומנים ישראלים, מה שמראה שדיזר יש קטלוג די גדול של אומנים ישראלים. אז אין כאן הרבה אומנים שאני הייתי בוחר בתור האומנים שאני אוהב, אז אני אשתמש בפונקציית הסרצ' ואכניס כמה אומנים שאני הכי אוהב. אז נתחיל מלאונרד כהן, גדול מכולם. אני רואה שהוא מיד מעדכן את הרשימה באומנים דומים, זה יכול לעזור לנו. נוסיף גם את אריק קלפטון. אוקיי, אז נסתפק בינתיים ברשימה הזאת, נעשה פיניש. אז זה מה שאנחנו מקבלים כאן.
אז flow זה הכינוי של דיזר לרשימה שהיא מותאמת אישית, שאמורה להיות מיקס של השירים האהובים עלינו, והוא מציע לנו כל מיני מיקסים שהם daily mixes, מאוד דומה למה שספוטיפיי עושים וגם תידל. הוא מציע לנו כל מיני recommended playlistים. יש כאן, אני רואה שאני אוהב בלוז, מציע את זה די מהר. יש כאן אפשרות של מוזיקה לפי ז'אנר, שזה נחמד. Recommended Releases ודברים דומים כאלה. בואו נראה מה יש לנו בצד שמאל. אז יש לנו את המיוזיק, יש לנו את האקספלור כאן, מאוד מאוד מזכיר את הבראוז של ספוטיפיי. אפשר לראות שיש לנו כאן New Releases, ז'אנרים של מוזיקה, מצבי רוח. כאן כמובן יש לנו את הפייבוריטס שיהיו ריקים בשלב הזה, שכאן נוכל לאסוף את הפלייליסטים, אלבומים וארטיסטים שאנחנו אוהבים. יש לנו למטה את הפס ניגון, יש כאן כפתור של View Lyrics, שזה כפתור נחמד, להוסיף לפלייליסט, לסמן זה כפייבוריט, וגם להגיד לו שאנחנו לא מרוצים שזה חשוב. כאן יש לנו את הווליום, מה יש לנו כאן בכפתור האודיו, אז יש לנו כאן את היכולת לבחור את האיכות, Normalize Audio ו-Synchronize Q-List, שזה דואג לזה שה-Q-List יהיה מעודכן בכל הדיווייסים שאנחנו שומעים, וכאן יש לנו את ה-Q. כאן ממליצים לנו להוריד את הדסטופ אפ, את האפליקציית החלונות למעשה. אנחנו נעשה את זה. אוקיי, אז כך נראית האפליקציה של דיזר בווינדוס, במחשב. אז מבחינת הפלואו, אני רואה שכתוב כאן שזה Infinite Mix, כלומר שזה כל פעם בוחר שיר, ואין פה רשימה שלמה שאפשר לראות, אז זה פשוט לנגן, ואז זה שיר-שיר. לא בטוח שזה הדבר הכי נוח בעולם. ואז יש לנו את ה-Daily Mixes, אפשר לראות אותם כאן. כך נראית רשימה. טוב, לפני שנמשיך, אני חושב שכדאי להראות לכם שכאן יש לנו את הדארק מוד, אני תמיד בעד הדארק מוד, אז ככה זה נראה בדארק מוד. אוקיי, אז כאן יש לנו את הדיילי מיקסס, מאוד מעניין אותי לראות מה עוד דיזר מציע, אם אנחנו מקבלים רשימות שבועיות מעניינות, מתאמות אישית כמו בספוטיפיי או לא. זה מסוג הדברים שהם מאוד מאוד חשובים לי כשאני בוחר שירות הזרמת מוזיקה, ואחת הסיבות העיקריות שאני עדיין בספוטיפיי, אני פשוט מת על הרשימות המותאמות אישית האלה כל שבוע. ויהיה לי קשה בלי זה, לכן במהלך החודש הזה אז אני אדווח לכם אם יש משהו כזה מעניין בדיזר או לא. אני לא חושב שיש הרבה הבדל בממשק הזה של דיזר כאן לעומת הממשק הוובי. הכל בסך הכל די פשוט די ברור, יש כאן את הכפתורים של ה-Back וה-Forward. מבחינת האפשרויות שיש לנו על השיר הספציפי הזה, בואו נראה. אני רואה שמקש ימוני לא עושה כלום. יש לנו כאן View Menu, יש לנו כאן Listen Next, Add to Queue, Don't Recommend This Track ו-Launch Track Mix, שזה בעצם פתיחת תחנת רדיו, מה שנקרא בספוטיפיי וגם בתידל, מהשיר הזה, כלומר לייצר רשימה מסביב לשיר הזה. לחיצה כאן מעבירה אותנו לאלבום. מבחינת view של האלבום, אז אני רואה שאין לנו כאן אינדיקציה לז'אנר, כמו שגם בספוטיפיי אין. יש לנו כאן כל מיני אפשרויות למיין, לפי האורך, לפי הפופולריטי אני מניח. כן, לפי הפופולריטי. כאן יש כל מיני סימונים כאלה. ואנחנו מקבלים גם similar artists. ו-comments, מעניין איך זה הולך. בסך הכל הממשק של דיזר ממבט ראשון נראה מאוד נקי, מאוד מסודר. כמובן שיקח לי קצת זמן ללמוד את זה, המטרה של הסרטון הזה הייתה באמת מבט ראשוני ותהליך רישום ביחד איתכם. ומפה זה להשוות את האיכות ולהשוות תכונות נוספות שיש בדיזר, אז תצפו לסרטונים בהמשך. טוב, אז במידה ואהבתם את הסרטון הזה, אשמח מאוד אם תפרגנו בלייק וירשמו לערוץ שלי. לא לשכוח ללחוץ על כפתור הפעמון על מנת שתקבלו התראה בכל פעם שיוצא לי סרטון חדש. ותבקרו גם באתר שלנו, www.avreviews.co.il.
מלא סקירות מעניינות, מקווה לראות אתכם שם. בינתיים חברים, לילה טוב, מלא במוזיקה טובה.